הייתי מנהל עבודה שיהיה בריא ברמה מתמטית מאוד גבוהה, אז ושמע את שהסברתי עם החתונה וזה, התחיל לצחוק על כולם. גם שם אתה... גם שם אתה עושה להם שיעורים בחשמל? שם מה אני עושה בחיים? אז לא, אז הוא אחד כזה, הוא מוציא 95 בכל המבחנים וזה, והכל, הוא תותח. אז אמרתי לו, איפה היום ואיפה מה שאתה למד? אז אמרתי לו, הנה, אני אסביר לך מספרים מרוכבים. בצורה שהוא יודע, הוא פתר, הוא לקח למשל את הספר אלגברה, פתר את כל התרגילים כדי שהוא יבין. ככה, הוא ראש, פתר הכל. אמרתי לו, איפה? היום בימים הוא צריך להסביר עם הידיים בחתונה. התחיל לצחוק עליו בכל הבסיס. סיפרת לו, חתן לבר מצווה? סיפרת לו על הדרך. זה עדיין לא הגעתי. עד היום. הוא נכנס ליוטיוב לראות אותי. התחיל לרדת עליי גם על זה. לא נורא. לא אגיד לך שאתה פיסה לי. שמה? חכים לך, רק שתרד באוטובוס. אלטון ג'ון, מה קרה לך? רבי, אתה מגיע לאילת, יש לך פריפס לכל הפור. חכים לך עם סגלית. שימושי. אני אשמח שתדבר לציונים שלהם, זה עוד מעניין. לראות את זה. יש משהו עם השרון שם, הוא לא סופר. זה המגן עם המועד א' צמוד. הסורים ישנו במועד א' המקורי? אני נכנס, יוצא נכנס. עשו להם מועד א' צמוד. אני שם באותו IP. זה. זה אפקט האינטרנט ותתפטר, אז יהיה עוד פעם. אני חייב לדעת איך נכנסים לזה, אף פעם לא היה מספיק לדעת. לא, הוא גם תעשה רפרש אחרי חצי שעה הוא מעדכן, זה לא על המקום. יש לו דיליי. מה אתה עושה עכשיו, אבי? בעצם ציירת פה שלוש... מישהו יעשה לי רגע את החשבון הזה? אני רוצה לדעת מה החשבון. אם אני רוצה לקחת U-Max ולהפוך אותו לאפקטיבי, אז מחלקים. אבל אם אני רוצה להפוך, מאפקטיבי להפוך ל... 283. 4.283. שימו לב, אז בציור אני בעצם מראה את מה שאני עושה. התחלתי עם זה. גיליתי שכל הבלגן הזה, מה שווה מבחינת אפקטיבית? 3.9. שווה ל-DC של 3.029. עכשיו שואלים איזה AC ייתן לי את אותו דבר. AC זה קל, זה סינוס רגיל. איך עושים? הרי זה אפקטיבי, ואני צריך את ה-U-Max. אז מכפילים ב... אבל איך אני מוצא את האפק? אה? איך אני מוצא את האפק? אפקטיבי, בריבוע, חלקי הזד. יש לנו את הזד? לא, ספציפית פה בשאלה לא שאלו את זה, אבל אם היו שואלים. מה הכוונה האפק? מה הכוונה האפק? אתה יודע להגיש ב... אה, אני יודע ב... אז תגיד לי, אז מה זה הארבע הזה? זה לא יהיו... זה הערך שלו בפרק זמן מסוים. זה לא אפקטיבי, כי... זה גם לא רגעי. זה רגעי עבור התחום הזה, כן? בכל רגע ורגע שתתפוס לי בתחום הזה, הוא שווה ארבע. כן. כן. לא חייב. פה, בכל רגע ורגע יהיה לך ערך אחר. פה, זה עוד דיגיטלי, משתנה רק בין שני ערכים. בין שני ערכים סופיים. יחסית הוא מאוד דומה, זאת אומרת, אם אני מוקח... אתה אומר שעון אנלוגי, מה זה שעון אנלוגי? המחוק של השניות עושה לך 360 מעלות, הוא עושה אינסוף נקודות בדרך. וזה עוד דיגיטלי, שעון דיגיטלי, 60 שניות. טוב, אותו זה, אבל יש לו מערכת רק 60 תצוגות. זהו. רגע, אז בוא נכתוב, יוצא ש-U-Max שווה U RMS כפול שורש 2, תעשו לעצמכם סימן קריאה, שלא להתבלבל, כפול שורש 2, שווה 3.029 שורש 2, 4.283, והוא ביקש גם את האומגה, הוא אמר שהאומגה תהיה כמו הדבר הזה. טוב, מה הבעיה? יש לך את ה... אז אומגה שווה 2 פאי F. כמה אמרנו F? 80 קילו. 80 קילו? כן. זה אותו תדע תמיד?
לא, הוא ביקש ככה. הוא ביקש, הוא אמר שזה יהיה גם את אותו תדר. 502.654 קילו. שאלה קצת עם פלפל. וואלה, תמיד לי שאלה קלה, אני אמרתי לך מה קלה משהו בזה. סעיף ד' בכלל זה מתנה מארץ המתנות. אני מסתנה זה גם הכי מטומטם בכיתה. ידע לפתור. שגם את זה יראו באלעד. חבר'ה, אני רוצה שתעשה את ה... לא עכשיו שהוא יהיה בקן, אני יכול לדעת? את המגנטיות שעשית במסע. מאיפה הגיעת 80? שמונים, מצאנו. רגע, אני מקווה שאתם חוזרים על החום הטוב. יש לנו את הפתרון של המבחן? באיזה מכשיר מדידה צפו ומדדו את האות שבעיר? בוסמטר. באמת. אני חושב שזה סקו. לא סקו. מה אכפת לך? 3 נקודות מתנה. לא סקו. לא סקו. עוד יראו איתך נקודות שרשמת לך סקו ולא... אם אתה תראה איזה שגיאות כתיב אנשים כותבים במבחן, וואי וואי. אין גבול ליצירתיות. מי כתב? מי כתב את ה... תרגילים מפוגרים האלה ששאלת ממילא, עם ההוא שמתאבד בקף שבר, עם הבירה. זה משהו באינטרנט. ברשת, זה לא משהו. איזה מכשיר, אבי? מה זה? 602 או 502? 502. תראה, תתקנו פה, זה 502, לא 602. אבי אומר משהו דין. 502. אבי, זה לא משהו דין. 602. וואלה, אבל הוא אמר לי מכונת גילוח. תצרו עכשיו את ההקלטה. שנייה אחת, לפני שאנחנו...